انه ممكن نخليه كحالة رصد على الشوارع على الطرقات، يعني واقف يحمل بارودة من بارودة الشباب ويقف في حالة اي خطر اي شيء يبلغ الشباب. طبعا في مجموعات ثانية يبلغ الشباب انه في خطر. الولد صغير، هذا الشغل انه الولد صغير لما يجي على مكان معين ما في حدا بيشك فيه. נער בן 14.5, 100 שקלים שילמו לו, חגורת נפץ נקשרה לגופו, המשימה שהוטלה עליו להתאבד על חיילי צה"ל במחסום ליד שכם. הרובוט המשטרתי מתקרב אליו ומגיש לו מספריים כדי שיוכל לגזור את חגורת הנפץ. החוט הלבן שמשתלשל כאן מלפנים זה מנגנון ההפעלה. כשחגורת נפץ 8 קילוגרם ממשקלה ומטען גדול של מתכות, קשה מאוד להתכופף. וכאן אנחנו לומדים שקשה מאוד להוריד חגורת נפץ כזו אחרי שכבר נקשרה. המשגרים הרי תכננו שהכל יתפוצץ ואין צורך להוריד. בסוף כשחגורת הנפץ מוסרת, בבת אחת חוזר חוסם עבדו להיות נער בן 14.5 משכם, שפעילי טרור שיגרו אותו להתפוצץ, נער ביישן ששואל כאן את החיילים למה להוריד מכנסיים. בכל הדקות הארוכות האלה הרבה קני רובים מכוונים אליו, תנועה לא זהירה והוא היה נורה. יותר מפעם אחת ביקש עזרה מן החיילים להוריד את החגורה, יותר מפעם אחת אמר להם אני מפחד למות. ובסוף התמונות האלה, נער מבוהל במעיל צבאי מוקף חיילים בהם אמור היה לפגוע. ليش فكرت تسوي عملية زي هذه؟ عشان الناس. عشان الناس بحبونيش. الناس ما بحبوك، هذا السبب؟ وفكرت برضه تطلع بلعن جنة قلت لي